נשמע? אתה רואה את השעמום הזה? יש שמש, לא, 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 אני סתם נתקעתי על זה, זה לא... נורא יפה היא לנחשון הזאת, לא? בלונדיני, בלונדיני, ציטי מפתמון. הכל בסדר, שמש? כן. בטוח? לך. בואי, דברי, אני טוב, קדימה. ככה? ככה, סליחה, כן, ככה, קדימה. אני בצוות, שמוליק. הסתבכתי עם איזה סוד ענק שאני כבר לא יודעת, אני לא מצליחה להתמודד איתו יותר. ואת לא הולכת לספר לי את הסוד הזה, אני צודק, שלשול. אני לא יכולה, אתה מבין? אני לא יכולה. זה גדול וזה סוגר עליי ואני כבר, אני לא יודעת כמו מה לעשות. אני כאילו מרגישה שאני צריכה לוותר וזהו, אני לא יודעת כבר. שמש, את יודעת שהייתי פעם ילד פלא? וואלה? ילד פלא, כן. אתה אומר. כן, סבתא שלי זיכרונה לברכה. הייתה המורה לפסנתר הכי מפורסמת בתל אביב, כן? אני מדבר איתך, מגיל 3 התחלתי לנגן. מוצרט, בקיצור. תצחקי, תצחקי. אני מדבר איתך על רסיטל ראשון בגיל 4, ביקורות בעיתונים, זובי זובי מתה מבקר אצלנו בבית. מה אתה אומר? אז מה קרה? בגיל 6 התסמונת התפרצה אצלי. את יודעת שרק 2% מהטורטניקים מקללים, השאר זה כל מיני טיקים כאלה, אז... כן, אז זה התפרץ אצלי ולא ידעתי מה לעשות ולא יכולתי להופיע מול קהל. תודה, תודה, פיפי קקה, תודה, פיפי. זה הפך את הילדות שלי לגיהנום. מבינה, מילד שכולם העריצו אותו הפכתי להיות בדיחה. אז הסתגרתי, והפסקתי לנגן בפסנתר. ולקח לי שנתיים לצאת מזה. אבל אז הבנתי שדני שמן, ולמיכל יש משקפיים, ושמוליק מקלל, אז מה? מה קרה? שום דבר לא קרה. ולאט לאט ככה התחלתי לחזור לעצמי, חזרתי לנגן בפסנתר, ובגיל 22 הייתי המפיק המוזיקלי הכי מבוקש בעיר. כן? ואני אפילו הפקתי לשלומו ארצי תקליט, את יודעת את זה? די, באמת? כן. אבל הוא גנז אותו. כן. סבא עם ג'ינס לוחץ בביצים. יפ. ולמה אתה מספר את כל זה? או, א', כי אני מאוד מחבב אותך. כן? וב', כי לא ויתרתי. את מבינה, גם לי היה סוד שנורא הלחיץ אותי, ולא ויתרתי, נלחמתי ונלחמתי, ותראי איפה אני היום, הבן אדם הכי שפוי במקום המשוגע הזה. בקיצור, אתה אומר לי לא לוותר. לא לוותר, להילחם תמיד. אתה איש מקסים, שמוליק. באמת. תודה. תודה אחרי. טוב. תודה. בריאות. תחתונים ירוקים.